אז אנחנו בישורת האחרונה של המפגש הזה, דיברנו על מערכות המידע העיקריות, היו עוד כמה במערך השיעור המקורי, אני קיצצתי אותן, אם אנחנו נדע OAS, ERP, CRM, אנחנו לגמרי בכיוון על בסיס הדגשים, ממליץ לקרוא גם את יתר התרגולים הקטנים שנותנים גם אי אלו הדגשים בכוחות עצמכם בהקשר הזה, כדי להיות סגורים ולקבל עוד קצת תחושת ביטחון, ככל שישנן שאלות שקשורות לכך במטלה ורמז ישנן כאלו. אנחנו רוצים לדבר עכשיו על נושא חדש שנקרא בשם הדי פלצני, בואו נודע על האמת, ארכיטקטורה של מערכות מידע. אני רוצה לתת קצת איזשהו הקשר ולהגיד במילה אחת, ג'ימייל, עוד מילה, פייסבוק, עוד מילה, רשות המיסים. היום רבים מבין היישומים ברמת הפרט וברמת הארגון שהם סוגים שונים של מערכות מידע שמשמשות אותו, אינם דורשים התקנה של תוכנה על גבי המחשב או מערכת המקומית שבה עובדים, אלא זה מבוסס ענן, מבוסס תקשורת נתונים אינטרנטית. נדבר עוד מעט על מחשוב ענן שכזה, קצת יותר לעומק, אבל כדי להבין איך הגענו עד הלום, במיוחד כשמדברים על ראי הארגון, אנחנו נלך צעד אחד אחור. אנחנו נוהגים עוד לפני הדיון באינטרנט או בפרוטוקולים אחרים של תקשורת, לדבר על תפיסה לניהול המערכות הממוחשבות בארגון מבחינת יחידות הקצה, או אם תרצו, מבחינת המחשבים בארגון בשפה מאוד גסה. אפשר, וזה היה מקובל ועד היום מקובל במקרים מסוימים, לייצר איזשהו שרת שהוא כמו מחשב על, מחשב גדול, מחשב מרכזי, שהוא זה שמכיל בתוכו את רוב או את כל הנתונים, המידע וגם היישומים, כך שהפעולות שמבצעים המחשבים, יחידות הקצה של המשתמשים, שנקראים clients, זה לא לקוח במובן אני מוכר לו מוצר, אלא אני עובד בארגון, אני משתמש בארגון, אני הקליינט, אני הלקוח, ויש שרת שאני מתחבר אליו כדי לשלוף נתונים וכן הלאה. ולעומת זאת, ישנם מקרים שבהם לא, ממש לא, חברה או פירמה של עורכי דין, של כל אחד מעורכי הדין, יש מחשב נייד משלו, ועליו הוא מבצע את הכל, אולי עם איזושהי תקשורת בין עמיתים. כשמדברים על ארכיטקטורה של מערכות מידע, בעצם שואלים במילים אחרות, האם באופן עקרוני, יחידות המחשב בארגון, הן כאלו שנשענות במידה רבה, לצורך האחסון ולצורך הפעילות, על תקשורת נתונים ממחשב מרכזי גדול, או שדווקא להפך, הרוב מבוצע באופן מקומי על המחשב האישי של המשתמשים. בהיבט הארכיטקטורה של מערכות מידע, אנחנו מבדילים בין המצבים, מצב שבו רוב המידע, רוב היישומים, רוב הפעילות, היא על בסיס המחשב הגדול, המרכזי, המיין פריים, ככה קראו לזה פעם, שמתקשרים איתו, זו נקראת מערכת מרוכזת. מרוכזת מלשון זאת שהנתונים, המידע וגם היישומים נמצאים בעיקרם במקום אחד, כשאני אומר מקום אחד זה כמובן מונח מאוד כללי, מאוד יכול להיות שזה חדר גדול עם המון שרתים, אבל הנקודה היא שלא תבוצע או רוב הפעילות והאחסון לא יבוצעו מקומית, על המחשבים של המשתמשים. לעומתה, מערכת או ארגון שמפעיל בעיקר מערכות מחשב שנפרדות אלו מאלו ופועלות כיחידות אוטונומיות, נקראת מערכת שפועלת, מערכת מחשוב, בארכיטקטורה מפוזרת. כי בשונה מהמקרה הקודם, המידע והנתונים לא מרוכזים במקום אחד, אלא מפוזרים בין המחשבים של המשתמשים השונים. כמובן שכמו בהרבה מקרים בחיים, יש גם יצירי כלאיים, היברידיים. אם חלק מהמידע וחלק מהיישומים נמצאים על גבי שרת או מחשב מרכזי ותלויים בתקשורת נתונים, אבל חלק אחר מהיישומים מצויים על המחשב המקומי, אגב, דוגמה מאוד פשוטה,
אם אני רוצה להיכנס למערכת ה-ERP או ההזמנות, אולי אני צריך לתקשר עם השרת, אבל אם אני רוצה לפתוח מסמך אופיס, אז אולי זה על המחשב המקומי, אז כשזה שילוב של גם וגם, קוראים למערכת מערכת מבוזרת. שהמילה ביזור קצת מזכירה ברמה לשונית את המונח ביזור סמכויות, כמו שיש מנהל גדול ומבזר סמכויות, לא את הכל, לכן זה ביזור ולא פיזור סמכויות, אבל זה כן להוריד חלק מהעומס או חלק מהמידע או חלק מהיישומים מהשרת למחשבים המקומיים. בואו נעבור על זה רגע בצורה כתובה, אבל רגע לפני כן משפט מאוד קטן, למעשה הטכנולוגיה והארכיטקטורה של מערכות מידע עברה, כמו בהרבה מקרים בחיים, כל מיני שלבים. בשלבים יחסית מתקדמים של מערכות המידע הניהוליות היה מאוד מקובל לדון במערכות מרוכזות שנשענות על מחשב מרכזי. לאט לאט, עם ההוזלה של מערכות המחשוב המקומיות, המשקל של שרת מרכזי ירד, הוא עדיין חשוב למיילים ולמערכות מסוימות, אבל הוא קצת ירד, והמחשבים המקומיים הפכו להיות הרבה יותר חזקים ומסוגלים, ויותר מערכות הותקנו עליהן בצורה מקומית. עכשיו אנחנו עוברים חזרה לחיים תקשורת עם מחשב מרכזי, רק שהיום זה לא מבוצע עם איזשהו שרת, אלא יותר במה שמכונה מחשוב ענן, שזה שימוש בספקים חיצוניים דרך רשת האינטרנט, לביצוע חלק גדול מהפעולות, וזה יהיה סוג של מעגל שעוד מעט נסגור. בינתיים, ברמת הארכיטקטורה, בואו נדבר או בואו נראה גם בצורה כתובה, מה המשמעות של ארכיטקטורה מרוכזת, מפוזרת ומבוזרת. בואו נראה. הנה. כשאני מדבר על המונח ארכיטקטורה של מערכות מידע בקורסנו, אנו שואלים שאלה מנחה פשוטה כדי להבין על מה מדברים. האם ועד כמה האחסון של הנתונים, איפה שומרים אותם, העיבוד שלהם, וגם היישומים, תכלס, תוכנות שמשמשות אותנו, נמצאים או נמצאות ומנוהלות מקומית, על המחשב של המשתמש עצמו, מחשב משתמש נקרא קליינט, לעומת איזה חלק מתוכו, מתוך מה? מתוך האחסון, מתוך העיבוד, מתוך היישומים, מבוצע במחשב מרכזי שתפקידו הייעודי הוא לתת שירותים לאותם מחשבים מקומיים. שרת, סרבר. וכאן יש כמה הגדרות של זה. בגדול, מערכת מרוכזת, כשיש מחשב מרכזי עיקרי, אז העיבודים ומסד הנתונים והפיתוח, הכל מבוצע מרכזית על השרת, אני אומר בזהירות, כתוב סיכוי גבוה לנפילה מרכזית של המערכת, זה לא ניסוח מאוד מוקפד מהמצגת של המרצה, הכוונה כאן היא שאם המערכת נופלת, הכל נופל. זה לא סיכוי גבוה, אפשר לשמור על השרתים ולנהל אותם בצורה כזו שתקטין את הסיכונים, אבל אם המערכת נופלת, אז זה נופל נקודה, והכל בגדול מושבת. מה שכן, בהרבה מקרים, יותר קל להבטח את זה, אתם יודעים מה? לפחות ברמה הפיזית. כי אם זה כמה מחשבים גדולים באזור מוגן היטב, זה לא כמו איזה לפטופ של עובד שיכול להסתובב בכל מיני מקומות, להיגנב וכו'. אני לרגע מדלג לבולט האחרון שדיברתי עליו, כי יותר קל תמיד לחשוב על מקרים קיצוניים. אם במערכת מרוכזת הכל, עיבודים, מסד נתונים, פיתוח מרכזי, ואם זה נופל בגסות רבה, הלך עלינו. במערכת מפוזרת, המערכת מבוזרת לחלוטין, כלומר הכל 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 מצוי על המשתמש מבחינת המחשב המקומי, מבחינת הנתונים, מבחינת היישומים. ושוב, הניסוח כאן לא מדויק, זה לא שאין הבטחת מידע בכלל, הרי כולנו יודעים, יש סיסמאות, לפעמים ביישומים מורכבים, יש ממש מקבלים כמו קי כזה פיזי, מכשיר פיזי שיאפשר את הגישה ועוד כל מיני כלים כאלו ואחרים, אבל הרעיון הוא ששוב, בגלל שזה לא מרכזי וזה מסתובב בהרבה מקומות, והמידע לפעמים משוכפל להרבה יחידות, אז זה מוביל לסיכוני הבטחת מידע קצת יותר או הרבה יותר גבוהים. לבסוף, מערכת מבוזרת, שזה פה באמצע, זה בעצם בין לבין. חלק על השרת וחלק באתרים השונים, הכוונה במחשבים המקומיים. זה בעצם נותן פתרון לצרכים מקומיים בצורה יעילה ופשוטה. כלומר, אם אני ספציפי צריך תוכנה מסוימת,
אין צורך להלביש אותה על השרת ולהעמיס את כל המערכות שם. מצד שני, גם כאן יכול להיות חיסרון, בהבטחת מידע, אולי גם חיסרון, אבל בעיקר חיסרון, כי מה לעשות עם חלק מקומי, זה עדיין קצת יותר מסוכן עקרונית. בסדר חבר'ה? אז זה בגדול הגדרה מאוד בסיסית. האם ועד כמה הארגון או כלל המחשבים בארגון תלויים לצורך הפעילות במחשב עיקרי מרכזי ובתקשורת עמו, זה מה שיקבע האם ועד כמה המערכת היא מרוכזת, מבוזרת או מפוזרת. כתבתי את זה גם פה למעלה. כאן יש כל מיני דוגמאות. עוד סיווג, אחרי שאתם אומרים, אוקיי, שי, נניח שהבנתי שככל שהתקשורת בחברה עם שרת מרכזי היא יותר עיקרית ומכילה חלק גדול יותר מהפעילות, אז זה יותר מערכת מרוכזת ברמת הארכיטקטורה, אבל יש עוד דרך להביט על זה, והיא כזו שבוחנת את האופי של כל יחידת קצה. למה הכוונה? כשאני אומר, בארגון מונהגת ארכיטקטורה מרוכזת של מערכות מידע, זה אומר שבאופן כללי, אם אני מביט על כלל יחידות המחשב בארגון, הרוב המכריע שלהן קשורות ופועלות בעיקר דרך תקשורת עם המחשב המרכזי. אבל מאוד יכול להיות שגם בארגון כזה, שהוא מאוד מרוכז, עדיין יהיו כמה מחשבים ספציפיים שיהיה להם אופי אחר. אם נקודת ההשקפה שלי היא לא על הארגון כולו, אלא על כל יחידת מחשב בנפרד, אני יכול לאפיין גם אותה בהגדרה מסוימת. אגב, אני זוכר מהתקופה שלי, אולי אם יש כאן מישהו שעדיין ער, וגם בצבא יוכל להגיד לי אם זה ככה היום, היו לנו את המחשבים של הארגון, של צה"ל, של חיל האוויר, שמחוברים כולם לרשת הפנימית ולמחשב המרכזי, וגם היה מחשב שהיה נקרא Stand Alone, אשכרה ככה קראו לו, זה היה השם שלו, שי לך תתקין את זה. זה קיים, קיים. הוריד את זה ל-Stand Alone, אני בעלם שזה עדיין קיים ולא מוצאו פתרון יצירתי יותר, אותו מחשב Stand Alone היה לפחות בשעתו מנותק לחלוטין מאמצעי תקשורת של הרשת המקומית וגם של הרשת החיצונית, היה אפשר להשתמש בו בדרך כלל בתוכנות יהודיות, אצלנו בהנדסה זה דיברו על מחלקת, על תוכנות כמו אוטוקאד לסרטוט ודברים כאלה, היו מחוברים למדפסות כאלה מיוחדות וכן הלאה, אבל ללא פעילות של תקשורת נתונים בכלל. וזה באמת אומר שגם בארגונים, וזה מעניין לשמוע שעד היום זה ככה פזית, גם בצבא בהקשרים מסוימים, אז גם מערכת מרוכזת, או מבוזרת, יכולה לכלול יחידות קצה שהן כן פועלות כיחידה אוטונומית בפני עצמן, ואם ההסתכלות היא כזו, אז אנחנו מגדירים שני מושגים. לקוח, שזה מחשב מקומי או מחשב משתמש, יכול להיות בהגדרה, או לקוח רזה דק, שזה מחשב ספציפי, יחידת מחשב ספציפית, מערכת מחשב ספציפית, שבמסגרתה התוכנה או היישומים במחשב מבצעים רק תצוגה וקלט, וכל או לפחות רוב הפונקציות מבוצעות על ידי השרת, או לקוח שמן או עבה. עכשיו זה שמן בקטע טוב, תוכנת המשתמש דורשת כוח מחשוב ואחסון לביצוע חישובים וניהול נתונים, או במילים אחרות, מחשב חזק עם תכונות מיוחדות, ובדרך כלל מאפיינים של חומרה שהם חזקים ברמת כוח מחשוב וברמת אחסון. עכשיו, ההקשר בין סוגי הלקוחות לבין ההתאמה שלהם לצרכים הארגוניים כמובן תלויה בפעילות שהם מבצעים. והדגמה לכך באופן עקרוני קשורה לריכוזיות המערכת. באופן כללי, ככל שמערכת היא יותר מרוכזת, נצפה למצוא בה יותר לקוחות דקים, יותר מחשבים מקומיים שהם לא באמת בעלי כוח עיבוד או מרובי תוכנות, יישומים ויחסון, כי הרוב הוא על המחשב המרכזי. וככל שמערכת בחברה בנויה בצורה יותר מפוזרת, כך נצפה עקרונית שיהיו יותר יחידות מחשב שיש להן כוח עיבוד משמעותי, מותקנים עליהם יישומים לפעמים מתקדמים, וגם כוח עיבוד משמעותי. אז זה בעצם ההבדל העקרוני. ארכיטקטורה זה אם אני מביט מלמעלה על כל החברה, עד כמה היא תלויה בתקשורת, וההבחנה לקוח שמן או לקוח רזה,
קשורה בהתבוננות על כל מחשב בנפרד ומידת ההסתמכות שלו על תקשורת. תכף נראה איך זה קשור לעולם קצת יותר מעשי, מחשוב ענן, אבל אלה ברמה המושגית. והנה, הנושא האחרון לפרק 4, אחרי זה נעבור לבסיסי נתונים ממש בקצרה ונסיים, כי אנחנו מתקדמים בזמן, מחשוב ענן. הקונספט של מחשוב ענן דן באפשרויות, נפריד את זה, לאחסן נתונים מרחוק ולגשת אליהם וליישומים קשורים אליהם, וגם ליישומים זה חשוב, מרחוק דרך רשת האינטרנט מכל מחשב, לאו דווקא חיבור פיזי או חיבור לשרת ארגוני יהודי. עכשיו, ברמה האישית, מחשוב ענן מאוד מוכר לרובנו או לכולנו, דרופבוקס, גוגל דרייב של גוגל מן הסתם, וואן דרייב של מייקרוסופט וכן הלאה וכן הלאה. המשמעות מבחינת מחשוב ענן זה שלפחות לגבי אותם יישומים, כל היחסון, הגיבוי והתחזוקה מבוצעים על ידי הגורם המרוחק בחברה עצמה, או במקרים רבים על ידי ספק חיצוני של שירותי ענן, וכך מונעים את הצורך ביחסון מקומי או לתחזק שרת של הנתונים, לגבות, להבטח וכן הלאה, כי יש ברמה מסוימת יתרונות לגודל. אם אני מומחה בתור חברה המעניקה שירותי ענן במתן השירותים הללו, אז סביר להניח שאוכל לעשות זאת באופן עקרוני במחיר זול יותר, או בואו נודע על האמת ובשפה פשוטה, עם הרבה פחות ווג'ה רס. כי למעט במקרים שבהם אותם שירותי ענן לא מספקים אותי מסיבה כלשהי, למשל אני נדרש למהירות גישה סופר גבוהה לנתונים שלא מושפעת מחיבוריות האינטרנט שלי בהקשר הזה, או מצבים שבהם הבטחת המידע היא כל כך רגישה, עד כי לא ניתן אפילו לחשוב על להחסן את הנתונים במקום אחר, למרות שהיום כבר יש שירותי ענן מוצפנים וכספות ועוד הרבה מאוד כלים טכנולוגיים אחרים בהקשר הזה, אז שירותי ענן פשוט מורידים הרבה מאוד עומס ניהולי בהיבט של אאוטסורסינג ליישומים, לאחסון, לתוכנות, וכמובן, מן הסתם, זה גם מאפשר לגשת לנתונים מכל מקום, כמובן בכפוף לדרך שבה הארגון מתנהל, אם הוא נותן הרשאה לזה, אם זה אפשרי, ובהרבה מקרים רובנו עובדים כך, בהרבה חברות, אז אנחנו יכולים לגשת לנתונים מרחוק ולעבוד, ולא להיות תלויים בהימצאות הפיזית במקום העבודה, מה שמן הסתם באופן בנאלי מקבל כל כך הרבה משמעות בעולם הספק משוגע, ספק משתקם, שאנחנו נמצאים בו היום. אגב, אתם מוזמנים להגיד לי בצ'אט, כל מי שעדיין לא נרדם, האם לדעתכם אנחנו בעולם משתקם או בעולם משוגע? עניין של תפיסה בין היתר. אוקיי, שי, אז תכלס, כשאתה מדבר על שירותי ענן, אתה אומר, זה מאוד מזכיר לקוח דק שמתקשר עם שרת או עם מחשב מרכזי, רק שמה, אותו מחשב מרכזי זה הרבה יותר מסתם שרת של הארגון. לא, זו חברה חיצונית, בהרבה מקרים חברה גדולה, עם הרבה מאוד אפליקציות, תכונות, פיצ'רים משוכללים, ברמת היישומים, ברמת אפשרויות היחסון, ברמת החיפוש, ברמת האבטחה ושירותי הגיבוי, כי בדרך כלל לחברות כאלה יש מספיק משאבים כדי לגבות כל שרת כמה וכמה פעמים וכן הלאה, אז מדברים על שירותי ענן. וכמובן שזה מאוד נפוץ היום, כי לא באמת צריך להרבה מאוד פעולות לבוא ולבצע התקנה המקומית של תוכנות. יש מספיק תקשורת עם ענן, והיישומים והפרוטוקולים והכלים הטכנולוגיים שנכללים היום, אפילו בדפי HTML, HTML5, מספיק מורכבים כדי להתנהג ממש ממש כמו יישומים. כשאני כותב מייל מתוך הג'ימייל בדפדפן שלי, אני לא באמת מרגיש שחסרה לי תוכנה, וזה אולי חלק מהקסם. בואו נדבר על זה עוד טיפ טיפה גם בכתובים, הנה בהקשר הזה, רגע. אני רוצה לרגע להתייחס לשירותי ענן דרך דוגמה פשוטה של כנראה אחד מסוגי הלקוחות, הקליינטס, המחשבים המקומיים הכי דקים שיש. שייקה, תזכיר, מה זאת אומרת הכי דקים שיש? או. כשאנחנו מדברים על מחשבים מקומיים, אמרנו, יש את המחשבים שיש להם כוח עיבוד ואני מתקין עליהם הכל, ועקרונית יכול להיות מחשב שהוא קצת יותר חלש, הוא מבוסס על שרת או בעולם המודרני מבוסס על יישומי ענן.
תקשורת שהיא תקשורת אינטרנט עם אותו ספק חיצוני שמאפשר לי לבצע כמעט את כל מה שאני רוצה. עכשיו, דוגמה די בולטת לכך, למרות שהיא לא ממש הצליחה בארץ, היא דוגמת מחשבי הכרומבוק. האמת היא שאני רוצה לראות, להיכנס לפה, לא, נסתפק בזה, אין לנו זמן. רציתי להראות לכם כל מיני דוגמאות, אבל התחרטתי מטעמי השעון. אבל זו דוגמה למחשב, הצילום המסך הזה הוא בערך בין שנה, משהו כזה, אז אולי היום זה קצת שונה, אבל זה מחשב שאם אתם שמים לב, הוא עולה $166. עכשיו, בהמרה לשקלים, אני לא יודע, אני לא כזה חזק, אבל זה באזור ה-650 שקלים לדעתי. אם אני מפספס קצת, לא נורא. בכל מקרה, קשה לי לחשוב על מצב שבו תמצאו היום מחשב של לנובו, ולו הפשוט ביותר, 14 אינץ', שיכלול או יבקר כחדש לגמרי במחיר הזה. ומה הסוד פה? הסוד פה זה שבעצם המפרט של המחשב הוא מפרט מאוד מאוד פשוט, מאוד זול, מאוד חלש. המעבד פה הוא מעבד של מידיאטק, אמנם היום יש כבר את המעבדי הארם, זו הטכנולוגיה, או יותר נכון הארכיטקטורה של המעבדים של אפל שהם חזקים, אבל כאן זה מעבד ארם מאוד חלש. בוא נגיד ככה, לכולכם יש בסמארטפון, אפילו אם זה סמארטפון בין 4 או 5, מעבד יותר חזק ממנו, רק 4 ג'יגה של זיכרון רם, שזה מעט מאוד, לרובכם יש יותר מזה, או לפחות את זה בטלפון הנייד, ורובנו מדברים על 8 ג'יגה, 16 ג'יגה במחשבים ניידים היום, דיסק קשיח במרכאות, SSD, EMMC, שזה אפילו דגם יותר פשוט, רק 32 ג'יגה של אחסון, לכולנו יש בטלפונים הסלולריים יותר מזה. אז איך יכול להיות שהמחשב הזה עובד? האם זה פשוט מחשב זול שהוא פח השפעה ואי אפשר לעבוד איתו בשום צורה ואולי לילדים שפעם באף פעם פותחים אותו? אז התשובה פשוטה. זה מחשב שמבוסס על מערכת ההפעלה Chrome OS. זו מערכת הפעלה שפותחה על ידי גוגל ובגדול, למרות שזה לא לגמרי מדויק ומי שיקרא על זה יגלה עוד שכלולים שיתווספו עם הזמן, זו מערכת הפעלה שכל מה שהיא כוללת, או בעיקר מה שהיא כוללת, זה דפדפן. דפדפן קרום. העיקרון הוא שמי שמשתמש בקרומבוק שכזה, שעולה 1.5 שקל בערך, זה קל היד שלו הוא אותם אנשים, או אפילו פירמות, שמסוגלות לבצע את עיקר פעילותן בענן. ומה זה אומר? אם אני עובד בעיקר עם גוגל דוקס, ועם ג'ימייל, ואולי עם אתרים כאלו ואחרים ומקדם ברשתות חברתיות או כל מיני יישומים מבוססי אינטרנט. למה שיקנה מחשב עם כוח עיבוד מקומי ועם מערכת הפעלה כבדה שמסוגלת לנהל הרבה מאוד יישומים מקומיים במקביל? זו לא המטרה. אפשר לקחת מחשב זול, הדיסק הקשיח שלו מזערי, אבל זה לא באמת מעניין כי כלום או כמעט כלום לא נשמר עליו, ואפשר להתנהל איתו. אגב, אני התנהלתי ספציפית עם מחשב זהה לזה, ממש אותו דגם, משהו כמו שנה, להגיד לכם שזו הייתה חוויה מרנינה של איכות, לא. אבל להגיד שהוצאתי ממחשב שעלה 700 שקלים שנה של עבודה, אבל עבודה אמיתית, כיפית או לא כיפית, זה כבר עניין של אתם יודעים, יש גם קרומבוקים יקרים יותר, זה בעיניי לא פחות ממדים, זה די מקובל. זה לא משפיע על המהירות? גם? המהירות מושפעת בעיקר, למרות שלא רק את צודקת, אבל בעיקר ממהירות החיבור והיציבות לרשת האינטרנט. אם האינטרנט שלך מהיר, תחשבי על זה לרגע, הג'ימייל שלך יטוס. היישומים המקוונים יעבדו בצורה מאוד נעימה. אז יכול להיות שבדפי אינטרנט מאוד עמוסים, או באיזשהו יישום אינטרנטי טיפה מורכב, יכולה להיות איזשהו דילי, אבל זה לא דומה למה שאפשר לחשוב עליו, או במילים פשוטות, אם ניקח מחשב Windows, עם אותו מפרט, השם ירחם. זה בלתי אפשרי. ואני אומר את זה גם מניסיון. עכשיו אגב, יש לזה עוד יתרונות, כמו זמן סוללה מאוד ארוך, כי המערכת היא מאוד רזה, ולא צורכת משאבים מקומיים גם ברמת כוח העיבוד וכן הלאה. אז יש כאן הרבה מאוד יתרונות, אבל כמובן שיש גם חסרונות, כי א', זו מערכת הפעלה שלא מתאימה לכל התוכנות, אמרתי, זה בגדול בגדול דפדפן עם גישה ליישומים על גבי האינטרנט. אבל מה אם אני רוצה להתקין מקומית? אצלי וורד, יש גם וורד בגרסת ענן,
אבל הגרסה הזו היא לא מלאה, היא לא כוללת את כל הפיצ'רים, ומי שעובד עם אקסל בכלל, לפעמים אני רוצה להתקין ממש תוכנה עסקית, מקומית, כדי שתעבוד יותר מהר, שאולי תתקשר עם הענן, אבל תעבוד מקומית, זה פשוט לא קיים. אפשר להתקין אגב אפליקציות של אנדרואיד, לא ניכנס לזה יותר מדי לעומק, אבל זה עובד חצי קלאץ' ולא תמיד עוזר. אז בקיצור, אנחנו בעצם באים ואומרים שמחשוב ענן הוא מגוון רחב מאוד של כלים טכנולוגיים מבחינת אחסון ומבחינת יישומים, שחוסכים במידה רבה את הצורך גם בשרתים וגם בחושר עיבוד מקומי דרך שירותים המסופקים המבוססים על תקשורת אינטרנט. ודוגמה אולי קיצונית ליחידות קצה שמתבססות בעיקר על קישוריות אינטרנט ולכן יכולות ליהנות מעלות מאוד נמוכה, אז אלו הם מחשבי חרומבוק שלא מתאימים לכולם, לא מתאימים לכל מטרה. לערוך סרטים דרך מחשוב ענן זה מזעזע, לשחק משחקים דרך שירותי סטרימינג, לפעמים תלוי בחיבור זה יכול להיות מזעזע, אבל להרבה מאוד יישומים זה מתאים, וכאמור בארצות הברית זה, לכל ילד יש קרומבוק שעולה בערך במחיר הזה, והם מעבירים איתם לפחות את כל בית הספר היסודי, and then some. אתם יודעים, גוגל קלאסרום וכאלה, הכל כבר בתוך הענן ודי מובנה. יפה. אוקיי, שי, אז הבנו בגדול, אנחנו יודעים מה זה ענן, נתת לנו דוגמה מאוד קיצונית ליחידת מחשוב מבוססת ענן, כמו כרומבוק, ועכשיו... אבל בארץ זה לא תפס. בארץ זה לא תפס. למרות המחיר. בארץ זה לא תפס בכלל, נכון? למיטב זיכרוני נתתי אפילו שאלה על זה, שמבקשת מכם לחשוב על בסיס ניסיונכם כחלק משאלה פתוחה, למה? בהקשר הזה, כי זה באמת מעניין. זו שאלה שאפשר לקרוא עליה קצת, ואפשר גם לחשוב קצת עם עצמכם, לפי החסרונות שמנינו וכן הלאה. אוקיי, אני עובר ברשותכם הלאה, למרות שאפשר לדבר על זה עוד הרבה, כי אנחנו רוצים ככה לעטוף את הדברים ויש עוד נושא אחד. אנחנו עייפים, אני יודע, אבל הנושא האחרון שלנו הוא נושא שנקרא בסיסי נתונים. בעיקרון זה נושא כבד, אני אתן ממש ממש ברמה תמציתית כמה מושגים עקרוניים. בסיסי נתונים בגדול מדברים לא רק על איחסון נתונים, הם מדברים על החוקיות באיחסון הנתונים ובקשרים ביניהם. הרי כשאני רוצה לשלוף מידע, למשל ללקוח מסוים, אני כנראה רוצה שיהיה קשר בין תעודת הזהות שלו, אולי להזמנות שלו, אולי לשיחות שלו וכן הלאה. איך מבוצע הקשר או ההפניה בין סוגי המידע השונים כשאני רוצה לשלוף תוצר מידע שלם ואחוד? בזה בגדול עוסק הנושא של בסיסי נתונים. בנושא הזה, איך בנויים הקשרים בין רכיבי המידע במערכת ברמה הטכנית, זה הכל. איך בנויים הקשרים בין המידע, רכיבי המידע ברמה הטכנית? אנחנו מציגים כאן שלושה מושגים. המושג הראשון נקרא מודל הקבצים של ספרייה וירטואלית. זה נשמע מאוד מתוחכם, אבל זה לא. ואולי חלק מכם עבדו עם זה מתישהו, בעבר זה היה נפוץ יותר. מה שעושים זה מייצרים רשימה כזו של קבצים, נניח רשימת מכתבים לכל מיני לקוחות, וכל קובץ, במקום לקרוא לו בשם שלו, מכתב למשה פנחס, מכתב התראה לאבי משולם, שומרים אותו בסדר רץ, במספר מזהה, א' 2, א' 3, א' 4. ואז במקביל מה שעושים, בונים קובץ או טבלה נפרדת, אינדקס כזה, סימוכים לפעמים קוראים לזה, שכולל לפחות, הוא יכול לכלול הרבה נתונים, עמודה אחת למספר המזהה, ועמודה נוספת לתיאור. ואז במקום לבוא למושב כשהוא מתקשר ולהגיד, והוא אומר, מה ככה וככה היה לי בלגן וכולי, אני אומר לו, רגע נשמה, אתה יכול להגיד לי את מספר הסימוכין שלך? ואז במקום לחפש ברשימה מאוד ארוכה של אותיות וכולי, אני פשוט מחפש לפי הסדר הרץ ויודע מה המשמעות, וגם בהרבה מקרים זה מקושר בצורה ישירה למסמך עצמו. אז רגע שי, אתה בעצם מדבר כאן על בסיס נתונים מאוד נאיבי ופשוט, שמה שמאפיין אותו זה שמצד אחד יש רשימה של אינדקס,
ומה שהיא עושה, התפקיד שלה, הדרך שבה היא מקשרת אותך לנתונים, היא פשוט מצביעה או מכוונת או מקשרת לערכים שמאוחסנים במקום אחר. יש יתרון כמובן ברשימה פשוטה שכזו, מאוד קל להקים אותה, אני יכול עכשיו בשנייה לפתוח מסמך וורד עם טבלה ולרשום את זה או באקסל, לא צריך מערכת יהודית, אבל כמובן שיש גם חיסרון. עדיין צריך לאתר ידנית את הערכים, עדיין צריך את מספר האסמכתה, אין יותר מדי שדות מזהים, כמו שמתקשר ולא יודע את מספר האסמכתה, יש לי בעיה לעזור לו. ובנוסף, בגלל שאנחנו מדברים לפחות בקורס שלנו ברמה הקלאסית, על מודלים כאלו שנוצרים בצורה ידנית, אז זה כמובן מועד לטעויות אנוש בהקשר הזה. אז זה מאוד נאיבי, וכמובן לא דוגמה מובהקת למערכת מידע עסקית מודרנית, אבל זה סוג של הדגמה לקשר בין נתונים בצורה נאיבית. למה אתה קורא לזה ידנית? כי אנחנו לא מבצעים באופן אוטומטי את ההפקה של המסמך, ואז נוצר לו מספר. כמו שמקובל אגב בבסיסי נתונים מודרניים. אם אני עכשיו אפתח את מערכת הנהלת החשבונות שלי, ואני אוציא לך חשבונית, אז אוטומטית יהיה מספר חשבונית, ויהיו את כל הפרטים וכן הלאה. אם לעומת זאת אני עובד עם מודל הקבצים בספרייה וירטואלית, אני כותב לך חשבונית ידנית שכזו, ואז אני בא ומקליד את המספר הסידורי שלה כאן, ואת התיאור שלה. זה יכול לייצר פספוסים. בסדר? זה לא בהכרח ידני במובן של דף ועת, אבל אין כאן אוטומציה של התהליך של הקישור. אני בעצמי צריך להוציא את המכתב, ואז לקבוע לו את הסימוכין, ואז לתעד את זה בטבלה. אוקיי, אז זה מאוד נאיבי. ואני מקווה שהחסרונות הם יחסית ברורים. בסיס נתונים אופרטיבי אני לא צריך, האמת היא. נעזוב את זה. ואני עובר לשני בסיסי הנתונים האחרונים, ובמפגש כולו, בסיס נתונים היררכי, ובסיס הנתונים העדכני ביותר, הוא לא עדכני ביותר, אבל מבחינתנו הממצא והקרוב ביותר למציאות מבין הנלמדים, בסיס נתונים יחסי. אבל נתחיל בהיררכי. בסיס נתונים היררכי בנוי במתכונת כזו, שהוא מתאפיין בקשרים שנקראים קשרי אב-בן. מה זאת אומרת שי? זאת אומרת שיש קטגוריות של נתונים, וכל אחת מהקטגוריות קשורה לקטגוריה אחרת, שנמצאת מתחתיה באיזשהו סדר מסוים. עכשיו, למה הכוונה? אז ניקח דוגמה פשטנית, כי האמת היא שמערכות מידע מודרניות בעסקים לא בנויות לפי זה. אבל נניח, יש לי בתוך המחשב תיקייה, ממש מסודר בספריות בתיקיות, תיקייה של עסקי, ובתוכה יש תיקייה של חשבוניות, ובתוכה, בהתאם לשנים, יש לי בין היתר את שנת 2019, ובתוכה יש לי תיקייה של משה כהן. עכשיו, זה כמובן לא בדיוק כך, כי בתוך תיקיית עסקי יש גם חשבוניות, וגם קבלות, וגם מכתבים, וגם התראות, וגם פרויקטים, אבל אני צריך לדעת בדיוק מה מופיע תחת תיקיית עסקי, כדי לדעת איך לגשת לפי הסדר לרכיב המתאים. אגב, עוד דוגמה שהיא לא בגדר מערכת מידע, אבל אולי תעזור לכם להבין, זה למשל תפריט התחל שהיה בווינדוס, אבל לא ווינדוס חלונות החדש, אלא הישן, ווינדוס 7, אולי ווינדוס XP, שאם נורא רציתם להבריז מהעבודה, ולשחק קצת סוליטר, או פריסל, או שולי המוקשים, שזה משחק שאף פעם לא הבנתי, הייתם חייבים לזכור עקרונית איך מגיעים בדיוק. נדמה לי שזה היה בתוכנות, ואז יישומים, ואז משחקים, וכל תיקייה הייתה בתוך תיקייה מוקדמת לה, ואם לא זכרתי את הנתיב המלא, למרות שאולי יש בו היגיון מסוים, לא יכולתי להגיע לאותו שולה מוקשים מזעזע. שוב, זה לא מקובל למי שאומר, שייקי, תן דוגמה לבסיס נתונים היררכיים, זה לא מקובל. זה פשוט בגדר התפתחות היסטורית, וזה חשוב, כשדנים ביתרונות וחסרונות, שיש על זה דיון גם במטלה. ואז תגידו, אוקיי, אז נניח אתה מדבר על אוסף תיקיות לפי סדר, מה היתרון? היתרון שזה יחסית פשוט בהקמה. אתה אומר, בסדר, תפריט בתוך תפריט לפי איזשהו סדר רגיוני, קטגוריות על, קטגוריות משנה וכן הלאה. אבל לגבי החסרונות יש לא מעט מהם.
אפשר להגיד ששני החסרונות המרכזיים ביותר זו העובדה שאני חייב לזכור את נתיב הגישה המלא, כי לא, אני לא יכול פשוט לבצע חיפוש או להקליד או לרשום ערך מזהה, לא, אני חייב לזכור בדיוק מה בתוך מה בתוך מה, וגם יש כפילויות באחסון הנתונים בהרבה מקרים, כי אם יש לי בהרבה מקרים גם תיקייה של תעודות זהות של משה כהן, וגם תיקייה של תעודות זהות של כלל הלקוחות שאני מרכז, אז אני חייב או אנהל את זה בהרבה מקרים בנפרד, ויהיו לי הרבה מאוד כפילויות. מי מכם שמנהל באמת קבצים ברמה המקומית במחשב, ודאי מכיר מצב שבו תעודת הזהות שלי או העתק ממנה, אני שומר אותה גם בתיקייה של רישיונות נהיגה, וגם בתיקייה של הביטוחים, וגם בתיקייה הפיננסית על תקשורת שביצעתי עם בנק, וזה יוצר כפילות מיותרת ועומס על המערכת. ויש כאן כמובן דוגמה מאוד נאיבית, בית ספר שמקושר לקטגוריה של מורים, ובתוך המורים יש את קטגוריות המשנה וחנ"ל לגבי סטודנטים. אוקיי, אז זה מה שצריך לדעת שי? בסך הכל שזה בסיס נתונים שמחולק לפי קטגוריות, שצריך לזכור את כל הסדר שלהן והוא סובל מכפילויות? כן. עכשיו, עוד חיסרון, מעניין שלא ציינתי את זה פה, בנוסף, לא ניתן להוסיף נתונים יתומים ללא קטגוריה. ולמה הכוונה? אני אגיד את זה בצורה קצת נאיבית. אני מנהל מערכת נניח היררכית של בית ספר, לא ממש רלוונטי היום, עובדים עם יחסי, אבל זרמו איתי. ופתאום בא אליי ילד קטן חמוד, בוכה. עכשיו, אין לי מושג מאבא שלו, מאמא שלו, באיזה כיתה הוא וכן הלאה. מה שאני כן רוצה זה להיות מסוגל להזין את הפרטים שלו למערכת כדי לתחקר את האירוע לכל מטרה אחרת. בגלל שמדובר במערכת היררכית, לא ניתן להזין סתם פרטים של מישהו זר, לא משנה מאיזו סיבה, אם אני לא מצליח לשייך אותו לתתי התיקיות של כיתה מסוימת או של מחנך מסוים או של חטיבה מסוימת או של שכבה מסוימת. ואז מה שאני נאלץ לעשות זה אשכרה לרשום את זה באיזשהו פתק או איזשהו מסמך וורד בלתי קשור בעליל ולנסות לבדוק מה אני עושה עם זה. כלומר, זו לא מערכת גמישה, כי היא מנהלת את הנתונים בסדר היררכי מאוד קשיח שלא מאפשר תוספות, מה שכמובן יקרה כפי שנראה עוד מעט בבסיס נתונים יחסי. אוקיי, שי, אז בעצם רק צריך לקרוא היטב את החסרונות האלה ולזכור אותם, אם תהיה שאלה במטלה ששואלת על היתרונות והחסרונות, כן. ובעיקר, ולכך נקדיש את זמן הפציעות של המפגש, אני רוצה וחייב לדבר על בסיס נתונים, כאן יש עוד פירוט קצת על בעיות, מדלג מדלג, על בסיס נתונים יחסי, או, וזה בסיס הנתונים הקרוב ביותר. אני אגיד המודרני ביותר, למרות שזה לגמרי לא מדויק, כי יש כבר בסיסי נתונים יותר מתקדמים, אבל בהיבט תחולת הקורס, המתקרב לקיצו בעוד דקות אחדות. בעיקרון זה בסיס נתונים, ברור, מארגן את הנתונים והקשרים ביניהם, אבל מה שמיוחד בו זה שהוא בנוי מטבלאות נפרדות. כלומר, זה לא קטגוריה בתוך קטגוריה, כל סוג נתונים והטבלה שלו, ויש מגוון קשרים מסועפים ומורכבים ביניהם כדי לאפשר גישה ללא חשיבות ישירה לסדר. אז למשל, בסיס נתונים יחסי שכולל טבלה, לא קשר, לא קטגוריה, טבלה שיש בה את כל נתוני הלקוחות, וטבלה שיש בה את כל נתוני החשבונות, וטבלה שיש בה את כל נתוני הפעולות, ובסיס הנתונים היחסי קושר ביניהן, אנחנו כמובן לא מסבירים איך, אבל באופן דו-כיווני ולא מוגבל. אני יכול להוסיף משהו לטבלה אחת, בלי להוסיף לטבלה אחרת, וכן הלאה. תכלס שי, מעבר לעובדה שמדובר בטבלאות עם קשרים דו-כיווניים, שמאפשרים שליפה נוחה יותר, בלי לזכור את הסדר, מה עוד אנחנו צריכים לדעת על בסיס נתונים יחסי? אז צריך להכיר באופן בסיסי את ההגדרות. למשל, שטבלה נקראת טיפוס ישות, ועמודה נקראת תכונה או שדה. ובין הטבלאות
סוגי הקשרים יכולים להיות מגוונים. למשל, יכול להיות קשר של רבים לרבים, שזה אומר שאני צריך לאפיין את הקצוות של הטבלאות שביניהן אמור להיווצר הקשר לטובת שליפת נתונים, בהתאם לכמה שאלות. בשפה קצת יותר פשוטה, כי אני לא רוצה להכביר ולהעמיס יותר מדי, את השאר תקראו, רק תבינו את הרעיון. אם למשל יש רשימת תלמידים ורשימת אבות, סביר להניח, טוב, האמת שהיום זה לא לגמרי נכון, אנחנו יותר פלורליסטים ויותר מקבלים וכאלה, אבל בואו נחשוב לרגע קלאסי, סביר להניח שלכל ילד יש אבא אחד. ולעומת זאת, אם אני הולך על אבא אחד, סביר להניח, או לפחות, נגיד אחרת, פוטנציאלית, יש לו כמה ילדים או כמה תלמידים בבית הספר פוטנציאלית. סוג הקשר במקרה כזה, יהיה קשר מסוג יחיד לרבים. למה? כי לכל ילד יש אבא אחד, לצורך העניין עם זו הנחתנו, אבל לאב אחד יש מספר ילדים. עכשיו, סוג הקשר הזה חשוב, כי באופן עקרוני, כשבונים את בסיס הנתונים היחסי, חייבים להגדיר למערכת איך ישלפו הנתונים, והאם מנתון אחד פוטנציאלית במקום מסוים יכולים להיות קשרים מרובים לנתונים בטבלה אחרת, כן או לא. באופן דומה אפשר לאפיין גם קשרים של יחיד ליחיד או רבים לרבים, אבל על זה כבר תקראו באופן עקרוני, זה גם לא משהו שמקבל משקל מאוד גדול, אבל כן תקראו ותבינו את הרעיון. עוד דבר שחשוב להכיר, בהיבט בסיסי נתונים, מעבר להגדרות הבסיסיות של מה זה קשורה ומה זה עמודה, על זה אני פחות מתעכב בעבודה המסכמת בסמסטר הזה, זה ההגדרה של שדות מזהים. הדבר המשמעותי ביותר בבסיס נתונים יחסי, וזה נמצא בעמוד, רגע, 66, הדבר המשמעותי ביותר בבסיס נתונים יחסי, זה שבעצם יש טבלאות אבל חייב להיות קשר, והקשר חייב להיות מדויק ביניהן. הווה אומר, אם אני רוצה לשלוף שורת נתונים מטבלה מסוימת, למשל את כל פרטי הלקוחות, כתובת, תאריך, לידה וכולי, אני חייב שיהיה שדה מזהה ברור לאותה רשומה, לאותה שורה בטבלת לקוחות. השדה המזהה הזה שמצביע חד ערכית, על שורה רשומה מסוימת בטבלה, נקרא מפתח ראשי. מפתח, כי לפי זה אני מזהה ופותח את השורה הרלוונטית. למה ראשי? עוד רגע נראה, זאת תהיה ההגדרה האחרונה המורכבת בקורס. אנחנו כמובן טוענים שיש ערכים שלא ראויים להיות מפתחות ראשיים. למשל, אם יש לי טבלת לקוחות, עיר מגורים לא מתאימה להיות מפתח ראשי, כי מה לעשות? סביר להניח שבעיר מגורים יש כמה וכמה לקוחות שמשתייכים אליה, ולכן זיהוי העיר אליה משתייך לקוח לא תאפשר לשלוף את נתוניו באופן חד ערכי. כמובן שלעומת זאת, אם למשל יש לי רשת פיצריות ופיצריה אחת רק בכל עיר, אז מאוד יכול להיות שהעיר כן תהיה שדה מזהה של סניף מסוים. אולי לא, תלוי כמה סניפים יש בעיר. זה קשור כמובן באפיון המערכת והאילוצים, אבל באופן כללי, מפתח ראשי, שדה מזהה, חד ערכי. לפעמים יהיו מקרים שבהם המפתח הראשי יהיה מורכב. מה זאת אומרת, שי? נניח שאני מתקשר, הנה אני מתקשר לפועלים בטלפון, חכו שנייה, יש לי טלפון. כן, אני יודע שאתם לא עובדים עכשיו, אני באמצע שיעור, אני חייב להדגים להם. תקשיב. אני במספר חשבון 172-313. אני צריך שתגיד לי דחוף את היתרה. בדיוק פתחו לי את החשבון השקעות, אני צריך להעביר לשם. מה סניף? אני לא יודע מה מספר הסניף. אמרתי לך את מספר החשבון, זה לא מספיק? אתה חייב גם את השדה של מספר הסניף וגם את מספר החשבון? רק ככה תוכל לשלוף את הנתונים שלי? איזה קרצייה אתה? טוב, בסדר, סניף 432. יופי. 1.5 מיליון, זה לפני שנכנסה המשכורת מהתגבורים בניהול מערכות מידע? יופי, לפני. תודה, ביי.
סליחה, הייתי חייב כאילו גם להדגים לכם וגם לסגור את העסקה. בכל מקרה, אנחנו באים ואומרים, אם יש כמה שדות מזהים, כמו גם סניף וגם חשבון, אז יהיה כאן מפתח מורכב. אני לא רוצה להיכנס כרגע לעומק למפתחות זרים, שזה גם מושג שקיים במערך השיעור, אני חושב שזה יהיה מדי לשעות הללו, אני צריך לבדוק אם זה מופיע פה, כי אם כן, אני אמחק את זה, אני רואה שזה לא מופיע, וזה מצוין. עכשיו, מה שאני רוצה לעשות עכשיו, שוב, במעט זמן, אני יודע ש... אתה צריך גם למחוק את אופרטיבי, לא? כן, מחקתי אותו, אולי הוא בשאלות, בסדר. מה שאנחנו רוצים לעשות זה לזכור כעת את העבודה, סקרנו אותה קודם בקטנה, עוד כמה מילים, לא יותר מדי לעומק, יש לנו עוד את המפגש, אבל בכל זאת לתת כמה כיוונים למי שרוצה בכל זאת להתחיל, אז נעשה כאן עצירה מבחינת ההקלטות, ואוטוטו הקלטה קצרה של 5 דקות על ההכוונה.